מכירים את זה שאתם נוחתים במדריד, מתים מרעב, ועד שהמונית תגיע אתם דופקים בוריטו של הסמכות? אז אני לא. אני במקסימום פותחת איפשהו את המזוודה הפתחנית שלי, עם הטונה והבמבות האדומות, ומתענגת. זאת אומרת, עבורנו כשומצים בחול, כשרות, שבת, מניין וים דברים אחרים, מזמנים טריליון התמודדויות שדורשות מאיתנו יצירתיות ברמות ש... קודם כל, אין סיכוי שהעליתם על דעתכם, ודבר שני, יגרמו לאלו שמראש, בטוחים שהחוקה של הזויים, ישתכנע עוד יותר. יא בבא. המדריך לשמץ בחול, התחלנו. שבת. שבת! כי מאוחר, שבת זה נאמר בלחץ. שבת! היא וואחת טריגר בחול. יש בחדרים חיישני תנועה שמדליקים אור ומזגן בכל תזוזה, ועל מעלית שבת, אפשר לחלום. אז מה עושים? קודם כל, באים כמה שעות טובות לפני שבת לבלון, כמו איזה צוות מהמוסד, כדי לאתר את חיישני התנועה ולחסות אותם טוב-טוב. אחר כך, מבררים איפה הכפתור שמפעיל את האור במקרר, לנטרל. והכי חשוב, מבקשים מהקבלה מפתח אמיתי לחדר במקום השטות מהפלסטיק. אם זאת לא אפשרות, להתיידד עם אחד מעובדי המלון כדי שיהיה גוי של שבת ולוודא שהוא בא איתכם בכל פעם לחדר. חברה סיפרה לי שהיא פעם הייתה במלון בחול בשבת, בליל שבת היא עולה במדרגות, באה להיכנס למסדרון, אופ, נעצרת. מה היא מגלה? שאם נכנסים למסדרון, האורות נדלקים, יש חיישני תנועה. היא מבינה שאם היא מכניסה את הרגל, נדלק האור, חיללה שבת. מה היא עושה? חלצה נעל, זרקה אותה פנימה, ואז האור נדלק. ואז היא יכלה להיכנס פנימה, בשמחה ובצהלה. כמו סינדרלה, רק ב... דוסי. פותחת סוגריים, אל תנסו להדליק את האור עם נעל, זה חילול שבת. פשוט לא הייתה לה ברירה, היא עמדה שם בדיעבד של הדיעבד, של הגרמה, זה... לא כמו הגרמה, זה אנחנו מבינים, זה לאנש. עכשיו קבלו. בשבת גם אסור לטלטל מחוץ לרשות, שזה אומר, לקחת איתכם כל דבר שהוא כשאתם יוצאים. זו אחת מלמדי תוות מלאכה שאסורות בשבת. בישראל ברוב המקומות יש עירוב, החוט הזה שמותחים מסביב להרים, זה... תעשו גוגל. אז בארץ יש עירוב, ואז אפשר תמיד לצאת מהבית עם עגלה, שקיות, כל מה שצריך, ולהסתדר, אבל מה עושים בחול? גם לקחת איתכם את המפתח לחדר או לדירת Airbnb שלכם, זה חילול שבת. אז בעצם מה שעשינו, לקחנו חוט גומי פשוט, קשרנו את שני הצדדים שלו, כאילו, למפתח. זה... מה זה אומר? יכולה ללכת עם זה, ולא שמים חגורה אחרת בזמן הזה, שזה באמת יהיה כמו החגורה שלך. ואז אני חושב שאת מטלטלת. נכון, לא חשבת שמדברים כאלה חרדים מתמודדים בחול? זה נורא, אבל אם כבר חשבנו שהם עניים מדי בשביל לטוס לחול. שנאה, שנאה. די לשנאה, די לכיתוב. נקסט, קשרות. נתחיל בדבר הכי חשוב בחול, חוץ מווי-פיי כמובן, אוכל. נניח וטסתם ללוקיישן שאין בו בית חב"ד, שזה המקום שלכם להרגיש בבית, בישראל, מחוברים, שלנו לאכול בו, מסתבר שמזוודה עם ג'אן כשר היא לא אופציה הכשרה היחידה שלכם. מותר לקנות בכל מקום פירות, ירקות, אורז, ביצים, ואפילו דגים שיש להם סימנים של כשרות. מה זה סימנים של כשרות בדגים שאלתם? קסקסים וסנפיר. טוב, אל תסתבכו, פשוט תקחו סלמון, לא סולומון, סלמון זה גם הרבה יותר זול בחול והרבה יותר טעים, ככה תוכלו ליהנות מארוחת בוקר מפנקת עם סלט טוב, סלמון טרי וטוסט מהמגץ. ומה עושים עם דברים שצריכים בישול? לא בעיה. תראו איזה יופי, נכון? זה לא נראה מישראל, זה נראה ממש, זה לא סתם. זה eggs בפרפל. אנשים סוחבים איתם לחול, קירה, סירים, מחבטות, מעמידים בחדר ארוחות. לתפארת מדינת ההלכה. מה שקרה זה שאני כתבתי להפקה שאני צריכה גזייה, אבל למעשה התכוונתי קירה חשמלית. אף אחד לא מדליק אש בחדר של מלון, גם לא חרדים, זה לא משנה, רק קירה חשמלית ורק אוכל מגעיל. אפשרות נוספת וקצת יותר מעניינת היא להכין ביצים קשות בקומקום חשמלי. איך? לוקחים ביצים, שמים בתוך הקומקום, ממלאים מים ומרתיחים. קטגוריה האחרונה, ניווט. נקסט, ליל שבת. אתם צריכים לחזור מהבית חב"ד לכיוון המלון, ואתם לא יודעים מה הדרך, וגם אין לכם גוגל מאפס כי שבת, אז מה עושים? יש הרבה אנשים שפשוט לפני שבת רושמים על היד איך בדיוק מגיעים מהרחובות, אני לא, כי אני דור שלישי. מה שאני עושה, אני פשוט מבית חב"ד עד למלון, נכנסת לבתי מלון, נכון, תמיד בקבלה יש מפות, ואז אני בודקת בדיוק איך להגיע. מה הבעיה שבכל בית מלון תמיד הדלת נפתחת אוטומטית? שום בעיה, פשוט נצמדים למישהו שכבר נכנס, ואז נצמדים אחריו, הוא לא שם לב. ככה נכנסים פנימה. לסיכום, למרות שכמה מכן ומכן מזועזעים עכשיו, זה אפשרי לטוס לחול. כשומר מצוות ואפילו ממש ליהנות מהנופים, מהשפה הזרה, ממזג האוויר אחר, וכן, אפילו מהאוכל, עם קצת יצירתיות והטלפרומפטר מאוד איתי. לא, די, זה לא יפה, אניה, די. תתחזקי. בורא עולם, עזור לי לא להקריא. לסיכום, צריך כולה קצת יצירתיות ויכולת אלתור. אחרי הכל, אנחנו טובים בגלות.